היסטוריה ואומנות. כרגע אנחנו נמצאים במקום המרכזי, בדאונטאון, שהרבה דברים נמצאים כאן, מרחב הליכה, שזה מדהים. בסדרות פנסילבניה. נמצא הבית הלבן מאחורינו, שזה ממש מרחק הליכה מהמלון שלנו. הבית הלבן זה המקום, המשכן המרכזי ומעונו של נשיא ארצות הברית, בהתאם לנשיא שנמצא. הבית נבנה בשנת 1800 באבן מיוחדת ונצבע בלבן. זהו מקום שבאללה. לא, מקודם ראינו צעדה והפגנה, יש פה הרבה הפגנות, כי זה מקום מרכזי של הממשלה. יש פה הרבה שמירה, שומרים, שומרים סביב כל הרחובות באזור, אז זה מאוד בטוח לאזור הזה. וושינגטון היא גן עדן לאוהבי היסטוריה ואומנות. נראה בהמשך. עכשיו אנחנו נמצאים במקום מרכזי בוושינגטון ודיסי, שהרבה תיירים מגיעים לכאן, באנדרטת וושינגטון. בשנת 1888 לכבוד הנשיא הראשון ג'ורג' וושינגטון. האבן הראשונה הונחה ב-1888, לקח לזה כמה שנים לבנייה. באותה תקופה זה היה הבניין הכי גבוה בעולם. בשנת 2011 הייתה רעידת אדמה והמבנה נסדק ונסגר לצורך שיפוצים. מאחורינו גבעת הקפיטול המפורסמת, זה המקום של קונגרס, של הקונגרס, ובצד שמאל נמצאת אנדרטת לינקולן, שזאת האנדרטה שבנו לכבוד לינקולן. זה מקום מאוד מפורסם, שבאנדרטה זו יש את הפסל של לינקולן, ו ליד זה יש את האגם שמכריזים על, כשמתחלף נשיא בארצות הברית, עושים את הטקס המפורסם באזור הזה, והמונים מגיעים לטקס, מצופים בטקס כמו נשיא של ארצות הברית. האנדרטה הזאת נבנתה ב-1915. בואו נלך. בוושינגטון המבנים כאן שונים, כל מבנה נראה אחרת, בגלל ההיסטוריה, בגלל תקופה אחרת, בגלל האדריכלות שונה, וזה מדהים, זה פשוט מדהים. וכל זה נמצא ממש קרוב לבניין החדש שאנחנו בונים, וזה גם קרוב לבניין הקפיטול, שזה מיוחד מאוד.
מוזיאון נשיונל היסטורי בוושינגטון דיסי. וושינגטון מלאה במוזיאונים שמתאים לכל גיל, לכל נושא שזה מדהים. יש סדרה של מוזיאונים, שלאורך הסדרה יש בניינים שכל בניין הוא בנושא אחר למוזיאון אחר, שמולד לכולם. המוזיאון הזה למשל, יש אותו מוזיאון במנהטן, אבל זה בין הגדולים ומדהים ומודרני. מומלץ להגיע. אני מקווה שנהנתם איתנו בוושינגטון דיסי המדהימה, כאן ליד הפרויקט החדש. מוזמנים, אם אתם רוצים לקבל פרטים נוספים, מוזמנים להיכנס לנדלן forum.com.